אז ערב טוב, הערב אנחנו בהרצאה מספר 181 בפרויקט עולם אחר בזום. הערב נמצא איתנו דוקטור רוני רדו, אשר יספר לנו על גלאפגוס ואקוודור, מסע בנפלאות האבולוציה והמגוון הביולוגי. אז בבקשה רוני, הערב שלך. תודה רבה. מה שאני אנסה להעביר לכם בשעה הקרובה זה גם חוויות וגם מעט ידע על המקום המופלא הזה שנקרא גלאפגוס והמקום המופלא הזה שנקרא אקוודור. כמו שעינת אמרה, אני חזרתי לפני חודש טיול שהיה טיול מרתק. אני בהשכלה שלי זואולוג, ולזואולוג להגיע לגלפגוס זה כמו ליהודי דתי להגיע לירושלים, או להגיע לוותיקן לנוצרי, או למכה למוסלמי, מהסיבה שעוד שנייה נדבר עליה. בספטמבר אנחנו מתכננים טיול נוסף, שהוא יהיה טיול שהדגש בו הוא על הגלפגוס, וכמובן נבקר גם בג'ונגל וגם קצת באקוודור. ומבחינתי להדריך טיול כזה זה הפסגה של הלימוד בזואולוגיה, כי בעצם כולנו התחנכנו על תורת האבולוציה, ושם בגלפגוס זה התחיל, או יותר נכון זה קיבל את הפרסום שלו. זה לא התחיל בגלפגוס, אלא בני האדם נודע להם על הסיפור הזה של האבולוציה בזכות דרווין. ובטיול הזה אנחנו ניתן דגש מאוד מאוד גדול על התיאוריה של האבולוציה. אנחנו כמעט רואים אותה בעיניים, ואנחנו עם יכולת להבדיל בין מה שקורה בגלפגוס למה שקורה ביבשת, שגם הגלפגוס וגם יער הגשם שנטייל בו נמצאים על קו המשווה, אבל הם שונים לגמרי, ונאמין שעוד שעה כולנו נבין למה הם שונים לגמרי. עכשיו, בשביל להבין מה זה אבולוציה, אנחנו צריכים לחזור בערך כ-200 שנה אחורה. ב-16 לספטמבר 1835 דרווין הגיע לספינה הזו, על הבגל, לגלפגוס, כחלק ממסע מחקר שהוא טייל בעוד הרבה מקומות, גם באיים אחרים וגם ביבשת. כשהוא הגיע לגלפגוס, ההתרשמות הראשונה היא אכזבה. היא אכזבה כי אתה מגיע לקו המשווה, ואתה מחכה לראות ג'ונגלים, ובגלפגוס אין ג'ונגלים. אתה מחכה למזג אוויר מסוים, שיהיה לך מאוד חם ולח ובגדול לא נעים, ובגלפגוס זה בדיוק הפוך. כן לח, אבל בכלל לא חם ומאוד נעים. וכשאתה מסתכל לא לעומק, אז זה נראה לך כאילו הגעת לאיזה מדבר בזלת בנוהוור, כי הגלפגוס נמצא 1,000 קילומטר מהיבשה. דרווין, התפקיד שלו בבייגל היה קר, והוא בעצם אסף גם צמחים וגם בעלי חיים מכל המקומות שהבייגל נסע אליהם, ו הביא את זה לבסיס שלו, וזה היה התפקיד שלו. בכל משלחת כזו תמיד היה מישהו שממונה על הטבע, אני לא רוצה להגיד זואולוג או בוטני, כי דרווין לא היה זה ולא היה זה. הוא לא למד באופן רשמי את המקצועות האלה.
אבל היו לו עיניים מדהימות, ואיך שהוא סיכם את השהות שלו בגלפגוס, אז הוא אמר, יש לי 5 ממצאים עיקריים. הממצא הראשון זה שאני רואה בגלפגוס מיני בעלי חיים שאני לא ראיתי באף מקום אחר, לא ביבשת ולא באיים אחרים שביקרתי. לעומת זה, שביקרתי ביבשת, ראיתי המון מיני בעלי חיים והמון מיני צמחים שאני לא רואה אותם בגלפגוס. וכשהוא דיבר על הגלפגוס, הוא אומר שהרבה מינים שנמצאים בכמה איים, הם מאוד דומים אחד לשני, אבל הם לא זהים. יש להם כמה תכונות דומות וכמה תכונות שונות, ואם מסתכלים בעין חדה, רואים שיש הבדלים בין מינים שנראים מאוד קרובים, אבל כל אחד נמצא באי אחר. הוא מצא מינים של בעלי חיים שמזכירים לו בעלי חיים מהיבשת, אבל שונים בצורה שלהם. והדבר שהכי הדהים אותו, ואני חושב זה החוויה של כל מטייל ואוהב טבע בגלפגוס, זה שבעלי החיים לא פוחדים. עד היום הם לא פוחדים מבני אדם, וכל התמונות שתראו פה במצגת בהמשך, זה הכל, או הרוב המוחלט, בשביל לא לטעות, כי לקחתי מכמה מטיילים, הרוב המוחלט זה צילומים שעשיתי עם פלאפון. כלומר, אתה לא צריך איזושהי מצלמה לראות את בעלי החיים או להצליח לצלם את בעלי החיים מקרוב, ואתם תראו בתמונות, אנחנו מטיילים ביניהם. אחד מהגאונויות של דרווין היה שמה שמשך את תשומת ליבו זה לא הדברים הגדולים והמדהימים, אלא דווקא קבוצה של ציפורים שהיום הם נקראים הפינצ'ים של דרווין, ציפורים קטנות בגודל של דרור, שהוא מצא שיש כל מיני מינים, וכשהוא ניסה לסדר אותם, כמו שאתם רואים פה בתמונה העליונה, אנחנו רואים שהם בעצם מאוד דומים אחד לשני, אבל יש להם שינויים קטנים, ובעיקר שינויים במקורים, אנחנו רואים שאפשר לחלק אותם לכאלה שאוכלים זרעים, כאלה שאוכלים קקטוסים, כאלה שאוכלים חרקים וכאלה שאוכלים פירות. וכשדרווין עבד על כל המינים שהוא תפס, נדמה לי יש 14 מינים והוא תפס רק 13, והוא ניסה לסדר אותם, ופה אתם רואים בצד שמאל את הכתב יד של דרווין עצמו, הוא ניסה לסדר אותם פשוט מקרוב למי. אם אני אבקש מכם לסדר, אני יודע, אז פה יהיה כלב, פה חתול, פה נמר, פה תהיה יונה, פה דרור, פה בעל חיים אחר, פה יהיה נחש, פה תהיה איגואנה, כלומר גם אנחנו יכולים לסדר את זה. והוא ניסה להבין את הקשרים ביניהם, והוא בנה את הציור הזה, היום יש לזה שם במדע, זה נקרא עץ פילוגנטי, או במילים פשוטות, העץ של ההתפתחות של המינים. הוא ציין למטה דבר מאוד מדהים, כתב אחד, ואמר, כנראה כל הפינקים האלה שאני רואה אותם במופעים שונים, מקורם ממין אחד של פינקים, שכנראה הגיע מהיבשה, אני מזכיר לכם 1,000 קילומטר מהגלפגוס, והמינים השתנו שם. זה בעצם היה הבסיס לתיאוריה שלו, של תיאוריות האבולוציה, שהוא בשנת 1838 הוא ניסח את עיקרי התיאוריה שלו, אבל פרסם את זה הרבה מאוד שנים אחר כך, מהסיבה הפשוטה שברגע שאתה מבין את תיאוריית האבולוציה שלך, אתה מסתבך עם אלוהים או אתה מסתבך עם הדתיים. כלומר, אם תיאוריית האבולוציה נכונה, אז כל המאמינים באלוהים אומרים, הלא מאמינים באלוהים אומרים, הנה הוכחה שאין אלוהים. דרך אגב, שיושבים עם רבנים, ויצא לי לא פעם, אפשר גם לפתור את הבעיה הזו, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. ו
דרווין ניסח את התורה שלו, ואני חושב שזה המשפט הכי מפורסם שהוא אמר, בתרגום חופשי שלי, זה לא החזק וגם לא האינטליגנטי ביותר שורד, אלא אלה שמגיבים טוב יותר לשינויים בסביבה. ודרווין לא דיבר על שינויים בין יום ללילה, או בין עונה לעונה, אלא הוא דיבר על שינויים ארוכי טווח, וכשאנחנו מדברים על שינויים ארוכי טווח בעולם שלנו, אנחנו מדברים על שתי קבוצות של שינויים. אחד, שינויים במזג האוויר, אנחנו יודעים שהעולם מתקרר ומתחמם מדי פעם, ושינויים שנגרמים מפעילויות גיאולוגיות, כלומר אלה זמנים אחרים. ובטיול שלנו בעצם אנחנו נבקר בשני אזורים על קו המשווה, אחד מהם זה הגלאפגוס, שהוא בעצם ארכיפלג של איים גיאולוגית מאוד צעירים שהופיע לפני כ6 מיליון שנים, ועוד שנייה בהמשך תראו את הגיל שלהם, ונבקר גם ביער הגשם של האמזונה שהוא נמצא במקום מאות מיליוני שנים. ובשני אזורים האלה התרחשה אבולוציה, והתוצאות של האבולוציה בדיוק הפוכות. ביער הגשם אנחנו מקבלים מגוון מינים גדול מאוד, ביער הגשם שאנחנו נטייל על כל 100 מטר מרובע יש כ-200 מיני עצים, וכמובן אם יש כל כך הרבה מיני צמחים יש מיני בעלי חיים, כלומר יש לנו המון מינים ומספר קטן של פרטים מכל מין, וכשאנחנו מגיעים לגלאפגוס זה בדיוק הפוך, יש לנו מעט מאוד מינים, המטיילים אחרי 8 ימים שאנחנו מטיילים בגלאפגוס כבר מכירים את כל המינים בעל פה, אבל יש לנו הרבה פרטים מאותו מין, ולמה ההבדל הזה אנחנו נראה בטיול וגם פה בהרצאה. אז בואו נתחיל קודם כל בגיאולוגיה, מה הסיפור של הגלאפגוס ושל אמריקה? אז אם אתם מסתכלים על השקופית פה, זה מצג שאנחנו פחות רגילים לראות את העולם שלנו, יש לנו את אסיה, אירופה ואפריקה, פה נמצאת מדינת ישראל, ואמריקה הצפונית ואמריקה הדרומית, כאשר כמו כאן נמצאת אקוודור, ואיפה שהחץ מצביע ואתם רואים את המשולשים שזה עם פעילי, איזה הרי געש פעילים, נמצא הגלאפגוס, והגלאפגוס הוא חלק ממה שנקרא טבעת האש, זה הטבעת הזו, שטבעת האש היא רובה ככולה נמצאת על בשוליים של לוח גיאולוגי שנקרא לוח הפסיפי, עוד שנייה אני אראה לכם את הלוח, וכ-80% מההתפרצויות הגעשיות בעולם מתרחשות פה. כל מה שאמרתי עכשיו כמובן שדרווין לא ידע. מה הסיפור? זה המצג הרגיל שאנחנו רגילים לראות את העולם, יש לנו את אמריקה הצפונית, אמריקה הדרומית, אפריקה, אירופה ואסיה, ותסתכלו שיש פה סימונים של לוחות, לדוגמה אני מקיף פה לוח שנקרא לוח אפריקאי, אני מקיף כאן לוח שנקרא לוח דרום אמריקאי, לוח נסקה וקוקס שנדבר עליהם עוד מעט, ופה בצד אתם רואים לוח שנמשך בצד הזה, והלוח הפסיפי, במבט הקודם, אם אני הולך פה, אז כל האזור הזה זה הלוח הפסיפי, שהוא זז, ובמקומות שהוא מתחבר ללוחות אחרים, נוצרים הרי געש. עכשיו, אנחנו נמצאים באזור הזה, פה הגלאפגוס ופה נמצאת אקוודור, ובואו נתחיל מה עושה אותה תנועה של אותם לוחות לדרום אמריקה. זו המפה של דרום אמריקה, אקוודור יושבת פה, כאן זה קו המשווה, אני עובר קו על קו המשווה, ואנחנו רואים דבר אחד מאוד מאוד ברור, זה את רכס האנדים. רכס של הרים באורך של כ-8,000 קילומטר, גובה ממוצע 4,000 מטר, עם סי של כמעט 7,000 מטר בארגנטינה, ו...
הדבר הראשון שנוצר כאן היא תופעה גיאולוגית שהפלטה כאן שראינו אותה מקודם, אותו לוח נסקה, נכנס מתחת ללוח הדרום אמריקאי, וכשהוא נכנס מתחת ללוח הדרום אמריקאי, הוא מרים פה את רכס ההרים הענק הזה. ורכס ההרים הענק הזה יצר לנו בעצם את האזור הזה שאנחנו נבקר פה באזור שלו, בתחילה באגן של האמזונה, שאנחנו נבקר בחלק שלו שנמצא בתוך אקוודור, ממש באזור הזה איפה שהחץ נמצא. אז זאת תופעה גיאולוגית אחת שיש כאן, ותזכרו, נמצאים פה בקו המשווה. תופעה גיאולוגית נוספת זה מה קורה בגלפגוס. איי הגלפגוס יושבים פה איפה שהחץ שלי, ליד לוח נסקה, ואמרתי לכם שהלוח הפסיפי דוחף את נסקה, ונסקה נכנס מתחת ללוח הדרום אמריקאי, אבל פה בנסקה קורית עוד תופעה מיוחדת שהיא נקראת נקודה חמה. מה זה נקודה חמה? כדור הארץ בנוי ככדור, המרכז שלו מוצק, אחרי זה יש נוזל, ופה למעלה בשכבה העליונה נמצא מה שנקרא הליטוספירה, האזור שאנחנו מסתובבים עליו, שעוביו הוא קטן מאוד, בין 15 קילומטר באזור של הגלפגוס לבין 40-50 קילומטר באזורים אחרים, והלוחות האלה הם מוצקים והם מכילים את האוקיינוסים שלנו, את הימים שלנו ואת היבשות, איפה שאנחנו מסתובבים על פני הקרקע. בפנים יש לנו אזור מוצק, שזה המרכז של כדור הארץ, ויש תופעה שהמוצק מתחיל לעלות למעלה. אנחנו נמצאים בין מרכז כדור הארץ למטה ב-2,900 קילומטר, ומתחילה עלייה של מוצקים בקצב של 15-20 סנטימטר בשנה, זה הכל, והם עולים, עולים, עולים למעלה עד שמגיעים כ-100 קילומטר מהחלק העליון, ושמה המוצק נהפך לנוזל, יש הרבה מאוד לחץ שמשתחרר, זורק את כל החומרים כלפי מעלה, שזה בגדול מגמה, לחלק העליון של כדור הארץ, ונוצרת נקודה שנקראת hot spot או נקודה חמה, שכל הזמן יש אספקה של עוד מגמה ועוד מגמה ועוד מגמה, והמגמה הזו צריכה לברוח, והיא בורחת על פני כדור הארץ. והיא בורחת ויוצרת הר געש. אבל אם תיקחו את השרטוט הזה, פה מרכז כדור הארץ, כאן המגמה עולה, והיא בורחת ויוצרת לנו את ההר הכחול הזה. אבל הפלטה ממשיכה לזוז, ובשלב מסוים פה ייסתם הפתח, והמגמה תצטרך מקום לברוח, כי הפלטה זזה, והיא תיצור הר חדש, וזה ההר האפור עכשיו, וכך הלאה. הפלטה מתקדמת, וההר הירוק הולך ונעשה קטן יותר, ההר הכחול, וככה התהליך הזה קורה. זה מה שיש לנו בהוואי, ויש לנו גם בגלפגוס, וזה התוצאה של זה. מה שאנחנו רואים פה זה האיים שקיימים היום בגלפגוס. ואם אנחנו נסתכל בשרטוט פה הימני, אנחנו רואים איים צעירים שבני 700,000 שנה, פרננדינה ואיזבלה, ואספניולה, האי הוותיק ביותר, 3.2 מיליון שנה. אנחנו יכולים לבדוק את הגילאים שלהם לפי פחמן רדיואקטיבי, ואתם רואים פה את הגילאים השונים של האיים. זאת אומרת, האיים נוצרים והולכים. אנחנו מדברים על אספניולה, האי שמגיע 40-50 מטר, ואנחנו מדברים כאן באיזבלה, אם אני לא טועה, ההר הגבוה ביותר זה העליון הפעיל, 1,500 מטר. אבל שלא נתבלבל, מה שאנחנו רואים זה רק הראש של ההרים.
אם אני מסתכל מה קורה מתחת לאדמה, זה מה שקורה כאן מתחת לאדמה. יש כאן רכס ענק לאורך יותר מ-200 קילומטר, שעליו יש התפרצויות געשיות. מה שאתם רואים פה בסכמה זה את ההתפרצויות הגעשיות, ותסתכלו שמתכלת ומטה, תכלת כחול ושחור זה מים, ומעל זה זה היבשה, ופה לדוגמה אתם רואים את איזבלה, יש לה צורה של סוסון ים, אתם רואים אותה פה, אתם רואים את הערי געש, שלושת הערים העיקריים שנמצאים פה, ועוד שניים שנמצאים פה למטה, אנחנו רואים את פרננדינה עם לא האחד וכך הלאה, אבל בעצם יש לנו פה רכס שגובהו עד גובה פני אדם בין 3,000 ל-2,000 מטר. זאת אומרת, אם אני מדבר כאן על גובה של מעל קילומטר, אז זה 3,000 ועוד קילומטר. מדובר פה על הר בגובה 4,000 מטר, שרק קילומטר ממנו אנחנו רואים, כי רובו מתחת לים. וכל הדבר הגדול הזה זז ימינה בתמונה או שמאלה שאתם מסתכלים, והאם פה נוצרים, פה הנקודה החמה מתחת, שהקוטר שלה מוערך בערך ב-100 קילומטר, והאם זזים ושוקעים פה. ואי שנוצר אחרי האי כאן אספניולה הוותיק ביותר, 3.2 מיליון שנה, הערכה שב-3.5 מיליון שנה הוא כבר לא יהיה איתנו, והערכה שאלה ימשיכו לעלות, ואם ימשיכו לנוע, ייווצרו לנו כאן עוד איים נוספים. אז זה המצב של הגלפגוס מבחינה גיאולוגית, ושוב, נסכם, אנחנו מטיילים בג'ונגל שנוצר בגלל התרוממות רכס האנדים, ואנחנו מדברים בגלפגוס שנוצר בגלל נקודה חמה. עכשיו בואו נראה מה קורה מבחינת מזג אוויר בשני המקומות האלה. נתחיל סכמה כללית על פני כדור הארץ. קו המשווה, אנחנו יודעים, יש בו יערות גשם. קו המשווה חם, הרבה מים, השמש כל הזמן מעליו, אנחנו מקבלים יערות גשם, 6,000, 7,000, 8,000 מילימטר גשם בשנה. אני הולך לחצי הצפוני, אבל לחצי הדרומי בדיוק אותו דבר. אני עולה קצת צפונה לאזור קו 30, אני מקבל את המדבריות, אנחנו מכירים את זה מאצלנו, הקצה של הנגב, סיני, וכמובן המדבריות באפריקה או בערב הסעודית, וכך הלאה אנחנו מקבלים גם באמריקה וגם באסיה את המדבריות שלהם. 6,000 מילימטר גשם בשנה ביער הגשם, 20-30 מילימטר גשם בשנה במדבריות האלה. אנחנו עולים עוד קצת צפונה לקו רוחב 50 בערך, אנחנו מקבלים את אירופה. באירופה יש שוב פעם גשם, גשם לא בעוצמה כמו בקו המשווה, כי יותר קר שם, השמש לא מעל אירופה אף פעם, היא תמיד בזווית, ובאירופה אנחנו מקבלים בין 500 ל-1,500, לפעמים 2,000 מילימטר גשם בשנה ביערות האלה, וכשאנחנו עולים עוד יותר צפון על הקוטב, אם זה הקוטב הצפוני פה, הקוטב הדרומי פה, אנחנו מקבלים עוד פעם מדבר. אנחנו מקבלים מדבר, מדבר קר, עם מעט מאוד גשם. בכתבים יש 20-30 מילימטר גשם בשנה. אנחנו שמטיילים שם, אנחנו רואים המון המון קרח, כי פשוט הוא לא נמס אף פעם, ומצטבר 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 במשך עשרות אלפי שנים, אז נראה לנו שזה מקום עם הרבה גשם. אבל זה בסך הכל גם מדבר. מדבר קר, ואם אני אסכם את זה, יש לנו יער גשם, מדבר חם, יערות, ים תיכוניים נקרא לזה, אירופאי, ומדבר קר. ואם אני מסתכל על הסכמה התיאורטית הזו, ומסתכל עכשיו על מפת כדור הארץ, ושוב, פה קו המשווה,
גלאפגוס בקו המשווה, כאן אנחנו רואים את האזור של אקוודור, אם תסתכלו, טרופי, סגול, זה היה הר הגשם, ואנחנו יכולים לראות גם מצפון וגם מדרום את המדבריות, ואחרי זה את האזור הים תיכוני אתם רואים פה, ואחרי זה עוד פעם אני בכחולים, אני רואה בירוקים, אחרי הממוזג והים תיכוני, זה הים תיכוני ופה ופה הממוזג, צפון המם זה התת קוטבי, ולמעלה בלבן או למטה בלבן זה הקיפאון התמידי, זה בכתבים, ותשימו לב לתופעה מעניינת, אם פה זה היה סכמטי ואחיד, כשאני מסתכל על האמת, אז השרטוט לא כל כך יפה, תראו, כאן בקו המשווה יש לי מדבר, פה, איפה שאנחנו מדברים, יש גם מדבר, מי שטייל במדבר של צ'ילי, זה לא כל כך מסודר כמו בסכמה, והסיבה היא האוקיינוסים. כמו שאתם יודעים, האוקיינוסים נמצאים בכל כדור הארץ, ובתוך האוקיינוסים, בגלל סיבוב כדור הארץ, יש זרמים. הזרמים האלה מייצרים תופעה מיוחדת. בואו רגע נדבר על הזרמים, נבין את הזרמים, כי הם אחידים בכל העולם. אנחנו מקבלים מין בועות כאלה. הבועה הגדולה ביותר זה הבועה הזו, שמצד מערב שלה יש לנו את אסיה ואוסטרליה, מצד מזרח שלה יש לנו את אמריקה הצפונית ואמריקה הדרומית, זה הבועה הגדולה ביותר. יש בועה קטנה ביותר, שזה האוקיינוס האטלנטי, יש לנו שוב פעם מצד מערב את אמריקה הצפונית והדרומית, ומצד מזרח את אירופה ואפריקה, והבועה הקטנה פה שיש מצד אחד את אפריקה, ומהצד השני את אסיה ואוסטרליה, וזה האוקיינוס האוטי. עכשיו, אם אני אקח בועות, ואני אקח את הבועה שאנחנו מטיילים בה, תשימו לב מה קורה. מהכתבים עולה זרם שמצויר כאן בכחול, והוא זרם קר, פה דרך אגב, הגלאפגוס, מהקוטב הצפוני יורד לכיוון קו המשווה, עוד זרם קר, ומקו המשווה יורדים לכתבים זרמים חמים. פה זרם אחד, ופה עוד זרם אחד, ובעצם אנחנו מקבלים מצב שיש לנו זרם קר בצד המערבי של היבשת. תסתכלו, בצד המערבי זרם קר, בצד המערבי של אפריקה זרם קר, בצד המערבי של אירופה, יש פה איזה בלגן, לא ניכנס לפרטים, אבל פה באירופה זרם קר, ובצד המזרחי זרם חם פה, זרם חם פה, זרם חם פה, והזרמים האלה יוצרים את האי-סימטריה שראינו כאן, ואני אסביר מה הם עושים בגלאפגוס, אז נבין מה הם עושים. אז אם אני מסתכל על אותם זרמים, תזכרו, זאתי אמריקה הדרומית, פה זה הגלאפגוס, פה זה אזור קו המשווה, פה קו המשווה, כאן הגלאפגוס, ופה יש לנו הגדלה של זה. אז על הגלאפגוס משפיעים שלושה זרמים עיקריים. פה הזרמים הקרים מצוירים בשחור ואדומים באדום. זרם אחד שעולה כאן מלמטה, זה זרם השחור שנקרא או זרם החוף של פרו או הומבלט קרנט, זרם על שם הומבלט, זה החוקר, שעולה כאן צמוד ליבשת ומסתובב שמאלה, פה אנחנו בקו המשווה לכיוון הגלאפגוס. זה זרם אחד שמשפיע על הגלאפגוס, הוא זרם קר שעולה מכאן. מפה יורד זרם פנמה, שמשום מה
בשרטוט הזה עשו אותו שחור, אבל הוא גם אדום, הוא זרם חם שבא מהצפון ויורד הנה. ויש לנו כאן עוד זרם שהוא גם זרם קר. אני רואה שהצבעים פה זה לא הזרם אלא זה העומק שהם נמצאים בו, אז אל תתייחסו לצבעים אלא תתייחסו למה שאני אומר. זרם קר עולה מדרום לקו המשווה, זרם חם יורד מפנמה, ועוד זרם קר שבא בעומק מקו המשווה ומגיע גם לגלפגוס, והוא נקרא קרומוול או סאבסקוורלי על קרנט קונטקט. הזרם העליון זורם למעלה והאדום פה זורם למטה, וגם זה פה האדום זורם למטה, בגלל זה הוא מסומן באדום. כלומר, יש לנו כאן שלושה זרמים שמשפיעים על הגלפגוס. אם אני אלך לכאן ואני אשאל, כשאני נמצא כאן באקוודור, מה קורה מבחינת מזג אוויר? אז באקוודור, שנמצאת על קו המשווה, יש לנו עונה שנקראת קיץ, שהיא בין נובמבר לפברואר, והעונה הזו היא חמה והיא עונה רטובה, יורד בה הרבה גשם. יש חורף, שהיא העונה הקרה, שהיא חלה בין יוני לספטמבר, והחורף יבש, וכל מה שאמרתי נכון לאקוודור ולא נכון לג'ונגל. בג'ונגל יש לנו כל השנה חם ולח ויש הרבה גשם. העונה היבשה יש קצת פחות גשם, העונה הרטובה יש יותר גשם, אבל סך הכל יש לנו כאן גשם כל השנה. ואם אני חוזר לגלפגוס, אז אותו זרם שבא מדרום, שהוא זרם קר, הוא משפיע בין יוני לנובמבר, ואז הטמפרטורה באוויר היא קרה. תחשבו, קו המשווה, גובה פני הים, 21 עד 23 מעלות בממוצע, כאשר טמפרטורת המים בערך 2 מעלות פחות, 19 עד 21. בין דצמבר למאי, חם יותר, מה שמשפיע זה הזרם הצפוני, הזרם שמגיע מפנמה, חם יותר, 25 עד 27 מעלות, ושם אני מקבל מזג אוויר טרופי, גשם קצר וכבד אחר הצהריים. למה זה הרבה פחות גשם ממה שאני מקבל 1,000 קילומטר מזרחה שם בתוך הג'ונגל? כי בג'ונגל יש לנו בסביבות בין 30 ל-35 מעלות, כל השנה יורד גשם, ואין לנו את ההשפעה החזקה שיש למים. המים בעונה קרה, קרים מדי, ומים קרים שמתחילים לעלות למעלה, האוויר מתקרר עוד יותר, האוויר מעל המים מתקרר, וכשהאוויר מתקרר, הוא פתאום פוגש שכבה חמה של אוויר חם, ואז נוצר מין ערפל כזה, מה שאנחנו קוראים לזה אינברסיה, והוא עוצר את הגשם. בעונה החמה יותר, האוויר החם עולה למעלה ומתקרר, ולקראת אחר צהריים, זו תמונה קלאסית מהגלפגוס, נוצר ענן מאוד מקומי, חצי שעה, שעה יורד גשם חזק, ואנחנו חוזרים למזג האוויר הרגיל. אם אנחנו מסכמים את מה שראינו עד עכשיו, או מה שדיברתי עד עכשיו, אז אנחנו מבינים שאנחנו מטיילים בקו המשווה, באזורים שונים לגמרי, אחד מתנהל כמו ג'ונגל, קלאסי ורגיל, והשני מתנהל
אחרת לגמרי בגלפגוס, בגלל שהוא נמצא בתוך המים, בגלל ההשפעה של הזרמים, בעיקר הזרם הקר שעולה מהקוטב ובעצם מונע ירידת גשמים, מונע התחממות, ולכן אנחנו מקבלים אזור שהוא מין חצי מדברים, יש שם חלק מהאיים שיושבים בצל הגשם שנראים כמדבר לכל דבר. אז אחרי שהבנו את זה, בואו נראה איפה אנחנו מטיילים. אני אתחיל דווקא ביבשת. באחד הימים בטיול אנחנו מטיילים על הרכס, אותו רכס גדול, גבוה שדיברנו אותו, ואנחנו מטיילים על הר געש פעיל שנקרא קוטופקסי, הר געש בגובה 5,897 מטר, שעדיין פעיל, הוא מתפרץ כל כמה שנים. אנחנו מטפסים עם הרכב עד לגובה כ-4,500 מטר, יורדים מהרכב, כאן אתם רואים שרידים מקבוצה של 16 איש שהצליחו ללכת את ה-50 מטר לבד ולהצטלם, פשוט זה מאוד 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 דליל מבחינת אוויר ומאוד קשה ללכת שם, צריך לעשות את זה לאט מאוד, לפי הלימוד שאתם מבינים שקר מאוד שם. אחרי התמונה הזו התיישב עלינו ענן וירד שלג, ואנחנו רואים את החי שם. בפסגה שם יש כמה שועלים שהתרגלו למבקרים ובדרך כלל רואים אותם, אבל כשאנחנו באמת רוצים לראות יותר, אנחנו יורדים למטה לגובה של רק 3,800 מטר, ורואים את, מסתובבים סביב הלגונה, ואנחנו רואים את בעלי החיים שנמצאים שם, שזה דרסוסים ולמות ועופות, אבל המרתק זה הצמחייה. יש שם צמחייה של טונדרה שאופיינית לאזורים קרים עם רוחות, מזכירה את מי שמכיר את הצמחייה בחרמון אצלנו, ואנחנו מטיילים פה מסביב ללגונה ורואים את כל הפרחים. מי שמסתכל על הפרח הזה וזה מזכיר לו את התורמוס בארץ, הוא לא טועה, זה תורמוס שנמצא שם באקוודור בגובה 3,800 מטר. הם פורחים כמעט כל השנה, והחוויה של הטיול שם מדהימה. אחרי הטיול הזה אנחנו מגיעים לחלק של יער הגשם. יער הגשם, איך נגדיר אותו? בגדול נגדיר אותו כגן עדן. אנחנו כאנשים שחיים במדינה יבשה ואוהבים ירוק, הכל ירוק שם, המון גשם. באזור הזה של יער הגשם יש כ-5,000 מילימטר גשם בשנה, ואנחנו מגיעים למרכז שהקימו האינדיאנים במקום, ושם הם מארחים אותנו לכמה ימים. אלה הצילום של הבתים שלנו, אנחנו מגיעים אחרי טיסה קצרה בשיט של כמעט שעתיים בנהר נאפו, שהוא אחד מהיובלים של האמזונס, הוא נשפך לאמזונס, הוא מגיע מאזור הקוטופקסי שאנחנו מטיילים, ונשפך לאמזונס. אנחנו מגיעים לכאן, ואנחנו מצטיידים על הציוד החשוב ביותר, זה מגפיים, כי הכל רטוב שם, ויוצאים לטיול הראשון שלנו ביער, כאשר זה יער ראשוני שלא עבר כריתה, והאטרקציה הגדולה ביותר באותו יום שאנחנו מטיילים בו זה העץ שאתם רואים פה. קצת קשה להעריך את הרוחב שלו, אבל זה מהשורש הזה הימני עד השורש השמאלי זה כ-10 מטר, ואם תשימו לב פה בצד ימין אתם רואים סולם, זה הדבר הזה, בנו מגדל תצפית ש מעלה אותנו למעלה לעץ. אנחנו
עולים לגובה של 40 מטר מתוך ה-50 מטר של העץ הזה. אתם רואים, הכיפה היא לא, המרפסת שאנחנו עומדים בה היא לא המקום הכי גבוה בעץ הזה, וזו הזדמנות לראות את החלק המיוחד ביער הגשם, וזה החלק העליון שנקרא קנופי. זה שאתה נמצא למעלה, אתה בעצם רואה משטח ירוק של צמרות עצים, אתה רואה המון פריחה של עצים, אתה רואה שם סחלבים, אתה רואה שם מטפסים שונים, אתה רואה מגוון בעלי חיים שחיים רק למעלה, שלעולם לא יורדים למטה. אפשר לפגוש שם נחשים וצפרדעים ולטאות, וכמובן כל מיני יונקים קטנים בגודל של עכברים ועופות שבאים לשם, והמקום הוא לגמרי גן עדן. אנחנו יושבים למעלה בתצפית הזו שעה וחצי, שעתיים, והם פשוט מגיעים אלינו, כל בעלי החיים, חוויה מאוד מיוחדת. יתר הימים אנחנו מטיילים ברגל, יש איתנו מדריכי טבע שהם אינדיאנים במקור, חלק מהטיול הוא רגלי, חלק מהטיול הוא על בשייט או בקנויים כאלה או בספינה כמו שהגענו לשם, וזה מאפשר לנו לראות חלק מהדברים המדהימים שם. קודם כל הפרחים שאנחנו מוצאים בג'ונגל, ולא במקרה רובם אדומים, כי אנחנו מדברים על מקום שבחלק התחתון שלו יש רק 2% מהאור שנמצא בחלק העליון, ואדום זה צבע שרואים גם כשיש מעט אור, ואנחנו נחשפים לתופעות טבע מדהימות, שברור שהיה צריך המון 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 שנים של אבולוציה כדי שדבר כזה ייווצר. אם זה הסיפור המרתק של הנמלה שגוזרת עלים, או הסיפור המרתק של העצלנים, ועוד סיפור מרתק שאתם רואים פה בתמונה המרכזית, את אותו מדריך מסביר לנו. מה שאנחנו רואים פה זה תופעה מאוד ייחודית, והיא נקראת פיקוס חונק. העץ האפור הזה זה לא פיקוס. השורשים פה שאתם רואים זה פיקוסים. העץ האפור הזה הגיע לגובה של כ-40 מטר, וציפור שאכלה פיקוס באיזשהו מקום, לשלשה למעלה על צמרת העץ, משהו להערכתי לפני כ-20 שנה, לפני שצולמה התמונה הזו, שהיא צולמה לפני חודש, ואותו זרע של פיקוס שנמצא עכשיו בגובה 40-45 מטר, מחפש או נמצא בעץ במקום שיש קצת רקב, והוא שולח שורש אחד לאורך 40 מטר עד לתחתית העץ, והשורש הזה דואג להביא לו מינרלים ומים, ובינתיים הוא מפתח ענף למעלה, ועל הענף הזה גדלים עלים שעושים פוטוסינתזה ומספקים סוכר לשורש הזה. ולאט לאט עם השנים הוא יושב, הוא גדל בעצם מעל העץ המארח, ש לא מבין איזה טעות הוא עשה שהוא ארח אותו, ושולח עוד שורש, אתם רואים פה עוד שורש גדול, ומתחילים שורשים מסביב, והפיקוס הזה נקרא פיקוס חונק. אחרי 20-30 שנה, הוא יעטוף לגמרי את העץ שעליו הוא נבט, הוא יחנוק אותו על ידי זה שבעצם השורשים של הפיקוס גם ייקחו לו את המינרלים וגם ייקחו לו את המים, והוא מייצר, הפיקוס שורשים, אתם רואים, מסביב לעץ הזה כדי לא לאפשר לו להתפתח לרוחב, ובסוף העלים של הפיקוס בחלק העליון של העץ לא יאפשרו לשמש להגיע לעלים של העץ המארח, והעץ הזה ימות, ואנחנו נקבל פיקוס ענק שמגיע לגובה של 50-60 מטר, שהאמצע שלו חלול. האמצע זה השריד
לעץ האומלל הזה כאן, שהפיקוס בעצם הטפיל אותו, ואחרי 30-40 שנה הרג אותו לגמרי. ושוב, זו תופעה מאוד מעניינת שאתה מסתכל עליה מבחינה אבולוציונית. אנחנו נבקר בג'ונגל ונראה כמויות אינסופיות של פטריות, שיחד עם הטרמיטים והנמלים הם אחראים לפרק את כל החומרים האורגניים שיש ביער הגשם בכמויות אינסופיות. וכמובן אנחנו נראה את בעלי החיים שם מחרקים כמו טרנטולה, איזה זחל של אחד הפרפרים, והפרפר המפורסם הזה שנקרא מורף, שהוא פותח את הכנפיים, זה כנפיים כחולות. וגם על הפרפר הזה אפשר לדבר על אבולוציה, כי כולכם יודעים שהעיניים האלה זה תפקידם לבלבל את הטורף שלהם, שיחשבו שמדובר פה ביצור מאוד גדול. ואיך נוצר דבר כזה באבולוציה, זה סיפור מאוד מעניין. אנחנו נראה עופות, כמויות גדולות מאוד, הרבה מאוד תוכים. הציפור הזו נקראת אורפנדילה, אתם רואים פה, היא בונה, כן, שמזכיר את הקינים של ההורגים באפריקה. הקן מאוד דומה לקן של ההורג. וכמובן את הקבוצות של הקופים, פה זה קוף סנאי, יש גם את השעגן שם וקופי עכביש. מי שבא לבקר אותנו, אנחנו ממש מודים לו. ובאחד הימים אנחנו נתארח אצל האינדיאנים, אצל שבט הקיצ'ואה, שהגברת הנחמדה הזו כאן, שמנהלת את העסק, תדאג לפולקלור. פה נמצא המטבח שמכינים ארוחה מיוחדת לנו, היא מוגשת כמו שאתם רואים על כלי שהוא בעצם כמו אגוז קוקוס חצוי לשניים, עליו עלי בננה. הדבר הגדול הזה פה שאתם רואים נקרא פלנטן, וזה הבננה שהם מתגנים אותה על הגחלים, מאוד טעימה. פה יש לנו לבבות דקל, והדבר זה הלבן הזה, פה הלבן חום הזה, זה קוקוס לבן הם קוראים לו, לא קוקוס, זה קקאו לבן, אבל השיא בעצם של הארוחה, וזה מקבלים רק אורחים רמי מעלה כמונו, זה הרימות, זה רימה ענקית בגודל של איזה 5-6 סנטימטר של אחד הזחלים, שהם מגדלים במיוחד, הם מטפילים עצים עם הפרפר, שהרימות גדלות, ומתגנים לנו. לנו קשה לאכול את זה, אבל מי שמעיז ותואם את זה, זה ממש מעדן. אחרי שהכרנו קצת את הג'ונגל, אנחנו טסים לגלאפגוס. הגלאפגוס נמצא כ-1,000 קילומטר מהיבשת, זה ארכיפלג שמכיל 16 איים ועוד איונים קטנים, והטיסה לוקחת בערך 3 שעות, כי עוצרים בדרך בגויאקיל. ואנחנו בעצם הולכים עכשיו לבקר 8 ימים, 7 לילות, את הגלאפגוס בדרך האופטימלית. יש עוד כל מיני דרכים לטייל בגלאפגוס, אבל עם הספינה זה הדרך האופטימלית, כי היא מאפשרת לנו להגיע לכל מקום. הספינה מהודרת, יש לנו חדר אוכל פנימי וחדר אוכל חיצוני, יש ג'קוזי קטן, יש כאן בריכה, שיצוך, יש לנו מקומות לנוח, יש בפנים פה גם חדר אוכל וגם אולם לשבת וחדר כושר. ופה אתם רואים את החלונות מהחדרים שלנו, פה יש חדרים, פה יש חדרים שהחדרים יחסית לספינה מאובזרים מצוין, גדולים, ובספינה הזו יש את כל מה שאתם יכולים לחשוב על מלון 5 כוכבים ומעלה. והיתרון הגדול
זה המסלולים שהספינה עושה. אתם רואים, זה כל הארכיפלג של הגלפגוס. אתם רואים שלספינה הזו יש 4 מסלולים, ואפשר לבחור בין 4 עד 15 יום, כאשר אנחנו לקחנו את האמצע, שזה בעצם ממצה את הכל. ואתם יכולים לראות פה לפי הצבעים, יש טיול לאזור הצפוני, אז אנחנו באיים המרכזיים, יש לנו טיול לאזור הדרומי, ויש טיול לאזור המערבי, וטיול לאזור המזרחי. אנחנו תמיד עושים 2 מסלולים מתוך 4 האלה, מה שמאפשר לנו לראות כמעט את כל הגלפגוס, ובדרך כלל אנחנו מפספסים מין אחד או שניים של בעלי חיים, אם אנחנו לא מגיעים לסן כריסטובל בזמן הנכון, ואם אנחנו לא מגיעים לכאן. בגדול, כאן אנחנו רואים את האלבטרוס, ופה קל לנו לראות את הפינגווינים, למרות שפינגווינים גם באמצע לפעמים רואים, ויש פה את הקורמרן שאיבד את יכולת התעופה שלו. זאת אומרת, בדרך כלל את אחד מהדברים האלה אנחנו מפסידים, ואנחנו משתדלים לא להגיע לאזור הזה בעונה שהאלבטרוסים אינם פה, אז אנחנו לא מפסידים אותם, כי יש רק חצי שנה או קצת פחות שהם נמצאים בגלפגוס, הם באים לקנן, ואחרי זה הם לא נמצאים, אז בין כה אי אפשר לראות אותם. ואחרי שהתמקמנו על הספינה, אנחנו מתחילים לטייל. איך העסק הזה עובד? הגלפגוס זה המקום עם שמירת טבע הכי טובה בעולם, מסודר בצורה מדהימה. הספינה יש לה מסלול, אתם רואים, היא עוצרת פה, ואחרי זה עוצרת פה, ואחרי זה עוצרת פה, ואנחנו מקבלים אישור לרדת לסיור. בדרך כלל סיור נמשך בין שעה וחצי לשעתיים, לפעמים מאשרים לנו לשבת קצת בחוף, ואתם יכולים לראות, אנחנו מטיילים פה ממש במרחק אפס מבעלי החיים. אפשרות נוספת זה הסיפור של הזודיאקים. פה אתם רואים את הזודיאקים שהם לוקחים אותנו למסלול הרגלי, אבל יש לנו גם סיורים עם הזודיאקים, ממש ספארי רכוב על ספינה, שבו אנחנו מגיעים לאזורים שאי אפשר לטייל בו, והזודיאקים האלה לוקחים אותנו גם לשנירקול, אנחנו מקבלים ציוד של שנירקול ועושים שנירקול, ומי שלא בטוח או לא אוהב שנירקול או רוצה, יכול באותם אזורים לעשות גם ספינת זכוכית, או ליהנות עם קייקים, וככה אנחנו מבלים את היום שלנו. אנחנו נמצאים על הספינה, עושים מסלול רגלי, הספינה קופצת למסלול הרגלי השני, איפה שמותר לרדת ולשחות, אנחנו יורדים ושוחים, והיום שלנו בנוי בצורה הזו, שהקפיצות הארוכות, בדרך כלל הספינה עושה בלילה, כשאנחנו ישנים, וכשאנחנו מטיילים, אנחנו רואים את הגלפגוס, עם כל הסיפור האבולוציוני המדהים שלו. כמו שאמרתי, מעט מאוד מינים יש לנו, מינים, כמה מינים בהתאם להם, של איגואנה יבשתית, שזה איגואנה ענקית שאוכלת את הקקטוסים, ואם אנחנו מדברים על אבולוציה, תחשבו שהגיעו להאים קקטוסים כמו שאנחנו מכירים, קקטוסים שהעלים שלהם גדלים מהרצפה. בגלל הלחץ של החבר'ה האלה שאוכלים את העלים, אותו קקטוס גידל לעצמו גזע. ואנחנו מדברים על אבולוציה קצרה מאוד, של מעט מאוד שנים. אמרנו, הגלפגוס קיים כולה 6 מיליון שנים, כמובן שחלק מהאיים שהיו בעבר כבר לא קיימים, כי אמרנו שהאי הזקן ביותר הוא קצת יותר מ3 מיליון שנים, אבל בעלי החיים כנראה עובדים מאי לאי, ואנחנו רואים פה תהליך של אבולוציה מאוד מאוד זריזה, וכשאנחנו מטיילים אנחנו
נוחתים באי, וכל אחד יכול להגיד, יש איגואנות שאוכלות או אין איגואנות שאוכלות? כי איפה שיש איגואנות שאוכלות, הקקטוסים נראים ככה. איפה שאין איגואנות שאוכלות, הקקטוסים נראים כמו הקקטוסים שאנחנו מכירים בארץ. ואנחנו פוגשים אולי את החיה שהכי קשורה לגלפגוס, זה הסולה. אתם רואים, יש שלושה מינים של סולות, את שלושתם רואים. שניים יהיה לכם קל לזכור אותם, כי הם נקראים אדום רגל וכחול רגל, ויש כאן עוד סולה שנקראת נסדה. ואנחנו רואים את הסולות האלה מקרוב, ואנחנו מטיילים, אתם רואים, אלה פחות או יותר השבילים, ופה בשיחים מסתובבים כולם, גם המוקינגברג החקיינית, ציפור שיודעת לחקות קולות, גם השכפים המדהימים שהם אנדמיים לגלפגוס, וכמובן הציפור שעושה הכי הרבה רושם מכולנו זה הפליגטה. פה אתם רואים זכר מחזר, ושוב אתם רואים פה את האדם הכחול, הוא מצלם פה או את השחף, או את הפריגטה, או את המוקינבג. זה המרחקים, הם לא בורחים מאיתנו, הם לא פוחדים מאיתנו, ואנחנו מטיילים ביניהם ומצלמים אותם. אנחנו גם מטיילים בין הצבים, פה הצבים בטבע שאנחנו רואים אותם, ופה צילום מתוך פרויקט לשמירת טבע של הצבים שאנחנו מבקרים בו, פרויקט מרתק, וגם מסביר לנו על האבולוציה של הצבים, כי הצבים שונים, בכל אי הם נראים אחרת, ומה ששונה בהם זה אותו עוקף שיש להם פה, שאנחנו רואים אותו ברור מאוד. לחלק מהצבים יש את זה, ולחלק מהצבים אין את זה, ותבואו לגלפגוס, נסביר לכם למה. ו אריות הים שמלווים אותנו כל הזמן, פה אתם רואים הפעם הראשונה שאנחנו מגיעים מהשדה תעופה ועולים על המזח, מחכה לנו אריה ים, וכמעט בכל ירידה או שאנחנו רואים כמויות ענקיות כאלה, או שניים שלושה מחכים לנו ליד הזודיאק, פה ביקרנו באי ועכשיו אנחנו עוזבים את האי, הספינה שלנו נמצאת פה, ואנחנו רואים אותם ואת ההתנהגויות שלהם, ואת המשחקים שלהם, חיה אינטליגנטית, נעימה, כיפית, פשוט תענוג. ואנחנו רואים עוד המון המון מינים בתוך המים, פה אתם רואים את אחד ממיני צבי הים, אם יש מזל, רואים אותם עולים להטיל ביצים, או רואים את הצעירים חוזרים למים, הסרטנים שנמצאים בכל מיני מקומות, ואחד המינים הכי מעניינים שיש בגלפגוס זה האיגואנה הימית, שנמצאת רק בגלפגוס ולא באף מקום אחר. וכשאנחנו חוזרים לספינה, תמיד יש שקיעה מדהימה, זו אחת מהשקיעות שהייתה לנו לפני חודש, פשוט שקיעה יפה. אחרי הגלפגוס נשאר לנו עוד יום אחד, אנחנו חוזרים לבירה של קיטו, שגם קיטו, כמו הגלפגוס, נחשבים לאתר מורשת עולמי. מקום מאוד יפה, אנחנו מטיילים שם, תלוי בשעות הטיסה, כמה אנחנו מספיקים לעשות, אם יש לנו יום שלם או חצי יום, זה תלוי בשעות טיסה, וחוזרים חזרה לארץ. אחרי 15 יום, אולי הטיול הבא יהיה אפילו 16 יום, אנחנו נבדוק עם הטיסות. שאלות? רוני, אתה יכול להחזיר, לא לכבות את ההצגה, לחזור לשקופית הקודמת שנשאר ככה עם אווירת הקיטו עם השקופית האחרונה. אז תודה חברים ותודה לכם, לך רוני, תשים לנו במצב ההצגה ככה שיהיה לנו, כן, מעולה. תודה לך רוני באמת שלקחת אותנו ככה בשעה הזו לגלפגוס. אני את האמת פעם ראשונה שמעת על כל נושא הזרמים, ובאמת ירדת כאן לעומק והסברת פה תופעות שהן גלובליות, אבל באמת מתנקזות ככה לגלפגוס ומאשרות שם את האפשרות באמת לכל הדבר הזה לבוא לידי ביטוי בצורה כל כך מיוחדת.
אז אני יש, אם מישהו יש לו שאלה, כמובן אתם מוזמנים לכתוב לנו כאן בצ'אט. וכן, כבר נשאלו שאלות, אז אני אשאל, קודם כל, האם תוכל לספר ככה גם עכשיו בחודש מאי כשהייתם, והאם חודש ספטמבר, איך זה מבחינת המזג אוויר? ככה. תראי, הגלפגוס טוב בכל מזג אוויר. אם שמתם לב, ההבדל בין חם לקר הוא 2-3 מעלות. אם יהיה לנו 25 ביום או 23 ביום או 22 ביום. אין הבדל גדול. מבחינת מזג אוויר, הגשם שיורד בגלפגוס הוא לא מפריע לטיול. אז יש קצת גשם אחר הצהריים. שיש 25-6 מעלות, יורד חצי שעה גשם, הוא לא מפריע. מבחינת בעלי החיים, רובם נמצאים שם. בעונה שעכשיו טיילנו, אז אנחנו גם ראינו את האלבטרוס שהם באים לקנן בעונה הזו. אז יצא לנו לראות אותם. אבל ככה אין הבדל רציני, לא ברמה של הים, אם סוער יותר או סוער פחות, לא ברמה של הרוחות. יצא לי לבקר בגלפגוס בכל העונות. אם ישאלו אותי מה העונה טובה, אז בהתאם למה שראיתי באותו טיול, ולאו דווקא בהתאם למזג אוויר. לעומת זה בג'ונגל יורד גשם כל הזמן. אז כשאנחנו בימים של הג'ונגל, סביר להניח שירד לנו גשם, ותמיד יורד גשם. וקיטו גבוהה וקרה. קיטו אמנם על קו המשווה, אבל כמעט 3,000 מטר, אז קר שם, זה 4-5 מעלות לפנות בוקר, אבל גם כשיש גשם הוא לא מאוד מפריע. כן, כדאי להתכונן, להתארגן לכבודו, מה כן. שאומרים. אוקיי, אז יש לנו כאן הרבה שאלות. קודם כל, באמת כתבו כאן שמאוד התרשמו באמת מהספינה הזו, ובאמת מהתנאים הטובים עליה, שנראה מהתמונה שהצגת. אבל שואלים פה לגבי הים, ועד כמה הוא גלי, או עד כמה מי ש... עד כמה הוא גלי, והאם השייט הוא רגוע או יש... יש לי שתי חוויות מהגלפגוס. חוויה בטיול הראשון שעשיתי, עשיתי בספינה קטנה יותר, ויתר הטיולים עשיתי בספינה גדולה. בספינה שאנחנו נוסעים בלג'נד, בכל הפעמים שנסעתי, או בה או בדומות לה, לא נתקלתי באנשים שחטפו מחלת ים. בכל העונה. בספינה הקטנה כן, בספינה הקטנה טלטולים יותר גדולים, אז מומלץ לנסוע בספינות הגדולות. כשאני מדבר על ספינות גדולות, שוב, זה לא ספינות של קרוזים שאנחנו מכירים, זה נדמה לי 48 חדרים סך הכל, אז גג 100 איש נמצאים שם על הספינה, ואף פעם אין תפוסה של 100%. ואז היא מספיק יציבה, ואין בעיה של ים. אני יכול להגיד שיש עוד שיטה לטייל בגלפגוס, וזה לטוס, יש שדה תעופה אחד, שני שדות תעופה, שני או שתי, לא שני. משנה, שני שדות תעופה, ואז אנשים שמגיעים לשדה תעופה ועושים את הסיבוב מהיבשת, אז א', אי אפשר להגיע לכל המקומות, וב' לפעמים אתה לוקח איזה זודיה קטנה ואתה שט 4 שעות עד הנקודה שמותר לך לטייל ועוד 4 שעות חזרה, ושם בלי עין הרע חוטפים מחלות ים, כי זה באמת משהו קטן. על הספינה הגדולה, בוא נגיד, 4 פעמים הייתי על ספינה גדולה, אף פעם מישהו לא הקיא, לא ראיתי מישהו מקיא. בספינה הקטנה רק אני לא הקיתי. כן. שואלים עוד שאלה שנשאלה כאן, איך הטיול מבחינת ההליכות? האם גם מי שהוא לא מיטיב לכת יוכל להצטרף? ההליכות הן נוחות? ההליכות, המסלולים בגלפגוס, בוא נגיד לפעמים יש מסלול יותר על סלעים, אבל גם
כולם מצליחים ללכת אותו. יתר המסלולים הם על חול או על שביל, כמו שראיתם במצגת, שקל ללכת. משך אנחנו הולכים נורא לאט, אנחנו הולכים, אני יודע, במסלולים הארוכים, שזה נמשך שעתיים, הולכים 3 קילומטר סך הכל, או 2.5 קילומטר, כי אנחנו בעיקר מסתכלים על החיות, אנחנו לא עושים שם הרבה קילומטרים, ככה שאין שום בעיה. לא נתקלתי גם באנשים מאוד מבוגרים, גם אנשים זה, מספקים מי שרוצה מקלות הליכה גם, לא צריך להביא מהארץ, ולא לא נתקלתי בבעיות. אני לא חושב שיש בעיה של הליכה למישהו. אם מישהו יכול ללכת 1.5 שעה בישראל על חוף הים, הוא יכול לעשות את הטיול הזה. והטיול הזה באמת הוא טיול שהוא יקר. אתה יכול להסביר קצת למה הטיול הזה יקר ככה? א', אני חושב שהטיול יקר מאוד, לא יקר, הוא יקר מאוד. הסיבה היא מאוד פשוטה, אם אני אעשה את זה מאוד קל להבנה, יום על הספינה הוא שווה ערך ל3 ימים טיול באקוודור ביבשת. ואם אתה נמצא 8 ימים על הספינה, המחיר הוא מאוד גבוה. ובעצם גם הביקור בג'ונגל וגם בספינה, שזה בין 10 ל-11 יום בטיול שלנו, הם מאוד יקרים. אם אתה לוקח 10 ימים כאלה, אתה יכול להחליף אותם ב-30 יום טיול באקוודור. הספינה מאוד מאוד יקרה, אתם יכולים להיכנס לאינטרנט לראות את המחירים שלה, וזה הסיבה למחיר הגבוה. כמובן שיש טיסה וכל הסיפור הזה, אבל באמת ההבדל המשמעותי, ואם ש, שמישהו, אם מישהו ביולוג או מחפש את הביולוגיה, אני לא ממליץ לו ללכת לקחת טיולים שנמצאים רק 3 או 4 ימים על הספינה, או בטח ובטח לא טיולים מהיבשה, כי רואים הרבה פחות, בתנאים הרבה פחות טובים, אומנם זה יוצא פחות כסף, אבל לא רואים את מה שאנחנו רואים, ובטח לא בנוחות. תחשבו, אנחנו, הספינה שלנו הוגנת, אנחנו יורדים לזודיאק, שתים גג 4-5 דקות, מגיעים לשביל הליכה שלנו, ואם אתה בא מהיבשת ועושה את זה מהיבשת, לפעמים אתה אחרי 4 שעות שייט. כלומר, זה ההבדל. וכמובן שאם אתה אחרי 4 שעות שייט, אז ביום אחד אתה יכול 4 שעות הלוך, לעשות סיור של 1.5 שעה ו4 שעות חזור, ואתה לא יכול לעשות עוד הרבה דברים שאתה עושה בטיולים האלה, ואם אתה עושה אותם, אז אתה עושה אותם באזורים הקרובים לאיפה שנמצאים בני אדם, בשביל שנבין, 4% מהגלפגוס מיושבים. רק 4%, וזה כולל את כל אזורי החקלאות וכל אזורי המקומיים. זאת אומרת, הכל שמורה ענקית, והמרחקים הם מרחקים גדולים. אנחנו מדברים על מרחקים ובמים התנועה האיטית, אז לוקח המון זמן להגיע ממקום למקום. אני זוכרת שכשחזרת אז ישבנו ככה וסיפרת על הטיול, ואמרת שהמטיילים כל כך שמחו שעברו 4 ימים, ואז בעצם חלק מהמטיילים ירדו, כי בעצם הסיור במסלול הזה נגמר, אבל הם נשארו לעוד 4 ימים במסלול אחר, והם כל כך שמחו להישאר עוד על הספינה ולראות עוד מקומות ועוד אזורים. זה התגובה שקיבלנו גם מהמטיילים, ובעיקר מאלה שירדו, שאמרו, וואלה, לא הבנו את זה, וזו הייתה טעות לעשות 4 ימים בגלפגוס. כן. שואלים על נושא של טמפרטורת המים בשנרקול, כי הראית שבאמת יורדים לשנרקל, איך מבחינת טמפרטורת המים? טמפרטורה קרה, היא בעונה קרה 20 מעלות, בעונה חמה 23 מעלות, אבל אנחנו מקבלים חליפות שמאפשרות פלוס מינוס מחזיקים מעמד שעה, וזה הזמן שבנקו מותר לנו להיות במים, הכל מאוד מסודר ומאוד מוגבל כדי לשמור על הטבע שם, אז אין בעיה, מקבלים חליפות
או חליפה ארוכה או חליפה קצרה, כל אחד מה שהוא רוצה, ואין בעיה להיות במים. מצוין. אז אני חושבת שאנחנו להיום ככה העברנו את עיקרי הדברים. אם למישהו עוד יש שאלה או רצון לשמוע עוד, אפשר גם ליצור איתנו קשר ונפנה אתכם ישירות לרוני. אם יש לכם שאלות ספציפיות על המסלול או על הדברים שהייתם עוד רוצים לדעת. ובאמת מתארגנת קבוצה מקסימה לצאת בספטמבר. גם עכשיו הייתה קבוצה של 12 אנשים במאי, ואנחנו מאוד נשמח לראות אתכם איתנו, ואם לא, אז שמחים מאוד שראיתם את ההרצאה הזו הערב והשארתם את הידע שלכם. באמת, לטייל עם רוני זאת שחייה, ולטייל איתו בגלפגוס זה בכלל משהו חלום. אז מי שיזכו, באמת יזכו בהכי טוב שיש. אז רוני, אני רוצה להודות לך על הידע, על הערב הזה, על זה שחלקת איתנו את כל המידע הזה. ואנחנו ניפגש, אז להתראות, ואני מזכירה שגם ההרצאה הזו מוקלטת ועולה לערוץ היוטיוב שלנו, וניפגש בהמשך בהרצאות נוספות. תודה רבה רוני, ערב טוב לכם חברים. תודה רבה. ערב טוב, ביי ביי.